שלום, הגעתם לבלוג המשווק העשיר. היום אני הולך להסביר לכם מה זה תוכנית שותפים ועל מה אני הולך לדבר איתכם בבלוג. מקווה שתהנו ותמשיכו לעקוב אחריי גם לאחר מכן. זאת דוגמה של תוכנית שותפים, יותר נכון רשת שותפים בינלאומית. רשת שותפים יש הצעות כמו תשלום לפי לחיצה, דרך לינק ייחודי שמביאים לכם, תשלום לפי ליד שזה בדרך כלל הרשמה, לרשימת תפוצה, לכל מיני שירותים, לכל מיני דברים, ברובם הם חינמים בדרך כלל, ועל זה אתם מקבלים כל פעם סכום אחר, תלוי בהצעה, מה עושים בהצעה, כמה פרטים דורשים בהצעה, לפי המדינה של ההצעה. יש לכם גם לפי מחירה, נגיד יש ספר אלקטרוני, או לא חובה, יכול להיות גם מוצר פיזי, שאתם תמכרו אותו דרך הלינק שלכם, כל מי שיקנה אותו אתם תקבלו, בדרך כלל אם זה מוצר דיגיטלי, זה בין 50 ל-100% מהמחיר של המוצר, ולפעמים גם יכול להיות אוטוסל, מחירה שנייה ושלישית אחר כך שמציעים לבן אדם, ואם הוא יקנה גם את זה, גם מזה תקבלים 50%, 60%, כל פעם זה יכול להשתנות בהתאם להצעה וכמה העלות של המוצר, וזה יכול להגיע לסכומים מאוד גבוהים ומאוד יפים גם, תלוי גם יכול להיות לפעמים סכומים נמוכים, שאם תמכרו מספיק תעשו מזה סכומים מאוד גדולים. עכשיו, אני אציג לכם קודם כל, זה רשת CPA בינלאומית, רשת גדולה, קוראים לה CPA lead. זה כרגע all countries, בואו נראה אם יש פה הצעות מישראל, שאני מקים לכם. סתם בואו נבחר ישראל. זה משהו בינלאומי, כרגע כל הצעות שמורה לי פה, אין משהו, הנה. זה נגיד GetTaxi. כל מי שיתקין לדרככם לאייפון את האפליקציה GetTaxi, אתם תקבלו 82 סנט, שזה בערך 3.5 שקל, 3 שקל, זה לא מדויק, שזה נחמד. אם אתם מצליחים להביא סתם, לדוגמה ניתן לכם לפרסם את זה דרך האינסטגרם, דרך הפייסבוק, או לפתוח אתר שאם תביאו אליו אנשים ותעשו סתם בחודש 100 הורדות, עשיתם 300 שקל ויותר, כן, אתם יכולים להגיע להרבה יותר או הרבה פחות, זה תלוי בכם וזה תלוי בהמון דברים, שגם על זה אנחנו נדבר בהמשך הבלוג, בסרטונים ובמאמרים שאני אכתוב לכם. בואו נראה הצעות מ-United States, ארצות הברית, שזה בדרך כלל הכי גבוהות. זה אתם מקבלים $1.05 על הרשמה לרשימת תפוצה. כולה למלא אימייל ושם. זה הרוב ההצעות שיהיו לכם, זה הצעות בדרך כלל שהסכום שלהם הוא נחמד, ואתם יכולים לקבל גם, יכולים להמיר יותר בקלות, יכולים להביא הרבה יותר אנשים והרבה יותר אנשים יירשמו, כי זה כולה למלא אימייל, זה לא לשים מהכרטיסי אשראי או דברים כאלה. זה רשת שותפים גם בינלאומית מאוד גדולה, שנקראת קליקבנק. קליקבנק רשת שותפים שאתם מקבלים תשלום לפי מחירה. זה נגיד מוצר, אין לי מושג על מה זה, רגע רק זה. בוא נגיד זה מוצר על בישול. נראה. זה ספר על בישול. כל אחד שיקנה דרך הלינק שלכם את הספר, אתם תקבלו $11. עכשיו יש לכם פעמיים נתונים, שזה כמה אנשים מקדמים אותו הגרביטי, זה אומר שיש לו בערך 143 מקדמים, יש לו תחרות די גדולה, אחוז מחירות שלו יחסית טוב. בוא נראה גם את זה, הנה על זה אתם מקבלים 15.70, זה עולה בין ספר לספר, זה יכול להשתנות המחיר, זה יכול להיות גם קורסים דיגיטליים, זה יכול להיות עוד המון דברים. פה זה אתר רק של מוצרים דיגיטליים, אין פה מוצרים פיזיים. וזה משתנה, יש פה המון נתונים שגם לאט לאט אנחנו נדבר על האתר הזה, אבל עוד המון אתרים אחרים של תוכניות שותפים. אבל זה אחד האתרים הגדולים בעולם, וכל משווק שמכבד את עצמו משתמש באתר הזה, ומקדם מוצרים דרך האתר הזה. הנה זה ספר של $54, שזה כבר סכום מאוד גבוה. השאלה כמה הוא ממיר, כמה הוא באמת מוכר וכמה אנשים. הנה אחוז החזרה שלו
הוא מאוד גבוה, ואחוז אנשים שמקדמים אותו הוא מאוד נמוך, אז כנראה שאם כולה 5 אנשים בערך מקדמים אותו, כנראה שלא משתלם לקדם אותו, כי הוא לא נמכר, קשה מאוד למכור אותו. בואו נלך הפעם לישראל, תוכנית שותפים ישראלית, שבישראל יש 3 תוכניות שותפים גדולות, והיא אחת מהן. זה נקראת וויסל, תוכנית שותפים מהגדולות בישראל. בואו תראו, בואו נגיד נבחר הצעה מבילוי ופנאי. זה לדוגמה אתר היכרויות. כל אחד שירשם דרככם לאתר היכרויות הזה, לדייטלנד, מקבלים פה נכנסים. מקבלים לינק ייחודי, יש לכם פה מקורות נוער מורשים, אתר, מדיה, בלוג, דיבור זה רשימת תפוצה, דיבור בפורומים, כל מה שרשום לכם פה, זה הלינק שלכם, אתם יכולים להעתיק אותו ולפרסם, גם להוריד את הבאנרים, יש לכם באנרים של ההצעה הזאת, ולפרסם באתרים. תקבלי 8 שקלים לכל אחד שירשם דרככם. יש פה עוד המון הצעות כאלה, בשביל להירשם לכל הצעה, אתם רואים, אני מרשם פה ממתין לאישור, זה מה שהגשתי, אבל עוד לא חזרו אליי. לוקח קצת זמן בדרך כלל. יש פה המון הצעות, זה עיתונים, תיירות. בואו ניכנס לתחום אחר, בואו נראה מה עוד יש. בואו נגיד לימודים וקורסים. זה אתר שנקרא Go English. שנייה, ניכנס אליו. גם עוד פעם מקורות נוער מורשים. בואו נראה את הדף. אתם רואים, כל אחד שמלא דרככם שם מלא, את השם שלו ואת הטלפון, כמובן. כל הצעה יש את התנאים שלה, איפה מותר לפרסם, איפה אסור, מי, ובודקים את זה אחר כך. אם אתם עומדים בתנאים על כל אחד שתביאו כזה, תקבלו 30 שקל. אתם יכולים סתם לפתוח, אני אתן לכם דוגמה איך לפרסם את זה, סתם לפתוח אתר בתחום, לשים בו כמה מאמרים, וכל מאמר לשים קישור לזה, ולקדם את האתר דרך פייסבוק. לא חובה שזה יצליח, זה תלוי בכם, גם איזה תוכן תשימו, איפה תפרסם בפייסבוק, אם פרסום ממומן או חינם, ומה תהיה ההצעה. אבל כל אחד כזה שווה 30 שקל. יש לכם עוד המון הצעות כאלה, הנה זה לימודי איפור, כל אחד שתביאו שירשם, בוא נראה גם את ההצעה של זה. כל אחד שימלא טלפון, עיר ושם, קבלו עליו 33 שקלים. זה גם סכום יפה. והנה אתם רואים, יש לכם פה גם יחס המרה, 1 ל-6 אנשים בדרך כלל נרשם. פה 1 ל-2, שזה יחס המרה מאוד גבוה, בדרך כלל יחסית לקליק. שווה לכם כמעט מעל 8 שקלים אמור להיות, אני לא יודע איך הם הגיעו לזה, אבל בסדר. זה מכללה ללימודי שיווק, וקורס קידום אתרים, קורס ניהול רשתות, עיצוב גרפי, עוד כל מיני קורסים שיש במכללה. כל אחד שירשם דרככם, שוב פעם לפי התנאים ולפי המקורות נוער שמרשים, אתם תקבלו 45 שקלים, שזה סכום מאוד יפה. יש להם המון רשתות כאלה, המון שיטות, יש גם את הרשת שותפים של גוגל, שהיא לפי קליק. אתם יכולים לפתוח אתר, או תוכנה, או בלוג, או אפליקציה, או המון דברים שונים, ותשימו את הפרסומות שלהם. כל אחד שילחץ דרככם לפרסומת, תקבלו סכום מסוים לפי ההצעה, לפי התחום שלכם, לפי הרבה דברים. וככה זה משתנה, ככל שתביאו מן הסתם יותר קליקים תרוויחו יותר אנשים שכנסו לאתר תרוויחו יותר. זה אומר שגם להם יש תנאים והם לא פשוטים, והם הרבה פעמים חוסמים אנשים. לגוגל הם לא צריכים אתכם אם אתם עושים להם בעיות, אם ישר העיפו אתכם, אז צריך לקרוא את כל התנאים שלהם ולעמוד. ויש להם עוד המון דברים, כמו תשלום לפי שיחה, כל בן אדם שיתקשר דרך הלינק שאתם הבאתם אותו, דרככם. תקבלו עליו בדרך כלל סכומים יחסית שהם גבוהים, לפי הורדה, לפי קנייה, לפי המון דברים, בכל תחום אפשרי היום קיימים תוכניות שותפים, זה תחום שרק הולך וגדל, ואני כבר נכנסתי לפני תקופה, לא אגיד לכם שאני מומחה גדול, אני כן יודע, אבל לאט אני מקווה שאני אלך ויגדל עם ההכנסה, יש לי כבר מספר אתרים ברשת, שכל אחד מכניס סכום אחר, ואני ממשיך לקדם אותה ולעבוד עליהם, ונמשיך גם לנסות לייצר מאוד כל מיני אפיקים שונים דרך תוכניות שותפים, אפיקי פרסום שונים, ואני מקווה שהבנתם על תוכניות שותפים בגדול, ובפעמים הבאות נדבר על איך אפשר לפרסם אותם, ואיך אפשר להרוויח גם מהתוכניות שותפים.
אז מקווה שנהנתם.